spacing from initial to 3,000 to 6,000 feet between aircraft. תמונות לא שגרתיות, מטוסי קרב של חיל האוויר נוחתים השבוע בבסיס נליס בנבדה, ארצות הברית. לאחר הפסקה של 4 שנים מתאמנים שוב טייסים ישראלים יחד עם אמריקאים בקרבות אוויר, תקיפות ותדלוק אווירי. כנראה מטוס תדלוק ישראלי מלווה במטוס הקרב המתקדם בעולם ה-F-22. התרגיל המשותף קוראים רד פלאג. הטיסות לארצות הברית מעל הים התיכון ולאוקיינוס האטלנטי מוסיפות לניסיון צוותי האוויר בגיחות ארוכות מרובות תדלוקים. ניסיון שאותו מתרגלים הטייסים לאפשרות שידרשו להגיע גם לאיראן. וזה כבר קרב אוויר מעל הגרנד קניון. המטוסים האמריקאים מדמים מטוסי אויב, שטחי האימונים הנרחבים מאפשרים טיסות במתארים שאינם קיימים במזרח התיכון. עשרות רבות של מטוסים משתתפים בתרגיל, זו גם הזדמנות מצוינת ללמוד מאחרים. טיסה תחת איום סוללות נ"מ כמו אלה המצויות בצבאות איראן וסוריה. בפעם האחרונה שלחמו טייסים ישראלים כך נגד האמריקאים, ניצחו טייסי חיל האוויר את מקביליהם מארצות הברית 61. והתקשורת העולמית לא מפסיקה לדבר על ההכנות לתקיפה אפשרית באיראן. הטיימס הבריטי מפרסם היום שספינות הטילים של חיל הים שעברו השבוע בתעלת סואץ נועדו למטרת אימונים בים האדום ומסר לאיראן. הפרסומים להם זוכים שני התמרונים האווירי והימי, כך נראה, אינה מקרה. יש כאן ניסיון להעביר מסר של הרתעה.